שלום וברכה, דיברנו על הכרפס, והסימן הבא אחרי הכרפס הוא היחץ. אחרי הכרפס אנחנו לוקחים את המצה האמצעית משלושת המצות שלפנינו, ובוצעים אותה לשניים. הטעם הדבר שאנחנו עושים את זה, כיוון שאנחנו רוצים שהמצה האמצעית תהיה בצועה, תהיה פרוסה. למה? כיוון שהתורה קינתה את המצה לחמעוני, לכן אנחנו רוצים לאכול אותו כמו עני. מה דרכו של עני בפרוסה? העני, כשהוא אוכל לחם, הוא לא אוכל את כל הלחם בשלמות, הוא תמיד אוכל חצי. כיוון שאם יש לו לחם שלם, הוא שומר חצי למחר. אז תמיד הוא אוכל חצי. דרכו של עני בפרוסה. לכן, בניגוד לשבת רגילה, כלומר, שאנחנו מקפידים על לחם משנה שיהיה שלם, גם פה אנחנו מקפידים על לחם משנה שלם, אבל אנחנו מלחם שתי המצות העליונה והתחתונה. אבל המצה האמצעית, שהיא עליה עיקר ברכת על אכילת מצה, אנחנו מקפידים שהיא תהיה דווקא בצועה, שתהיה פרוסה כדרכו של עני. אז המנהג הוא כך שאנחנו חוצים את המצה לשניים, חלק אחד מחזירים לבין שתי המצות, כדי לקיים איתו מצוות אכילת מצה, וחלק השני מצניעים בצד לאפיקומן, שבזה מנהגים שונים, שעל ידי מחביאים והדברים ידועים. כתבו הפוסקים שנכון הדבר, או טוב, שהחלק הגדול הוא יהיה לאפיקומן, והחלק הקטן הוא יהיה החלק ששמים בתוך בין שתי המצות. יש מהספרדים שנהגו על פי הקבלה לעשות צורות, זאת אומרת, בחלק המיועד לאפיקומן שיהיה בצורת ו, והחלק השני שמחזירים אותו לבין שתי המצות שיהיה בצורת האות ד. נראה לי שזה רלוונטי רק במצות רכות, במצות קשות, אני לא חושב שזה כך אפשרי, כל המצות יתפורר, אין לנו כך אפשרות לעשות שם צורות, אבל יש מן הספרדים שנהגו כך על פי הקבלה. אחרי היחץ אנחנו בעצם עוברים למגיד, מדרך היחץ אנחנו מגביהים את המצות ואומרים הלחמניה, כי הלחמניה יש בזה נוסחאות שונות. חשוב להבין את מה שאנחנו אומרים, ואם לא מבינים כולם את הארמית אז להסביר את הדברים למסובים שכולם יבינו. אחר כך אנחנו מכסים שוב את המצות, וזה בעצם עוד פעם משהו שאנחנו עושים אותו כדי להטמיע את התינוקות, שהרי לכאורה אנחנו אומרים עכשיו לשבת ולאכול. אז הם מצפים שאנחנו נשב ונאכל, מה פתאום מכסים את המצות עוד הפעם, אז זה מביא אותם לידי שאלת מה נשתנה, והם שואלים את ארבעת הקושיות, ואז אנחנו אומרים את כל סדר ההגדה. נאמר בקצרה, כתב הרמב״ם שיש מצוות עשה לספר בניסים ונפלאות, שנעשו לעבודנו במצרים בליל 15 בניסן, שנאמר זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, ויש פסוק נוסף, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. מכאן עמדו הפוסקים כמה דברים חשובים. א', שזכור תמיד זה בפה, כמו שלמדו על זכירת זכור תשזכר לך המלאק, וכן עוד כמה מקומות. גמרא במגילה י"ח, זכירה בפה, לכן סיפור יצאת מצרים, סיפור הזה צריך לומר אותו בפה, לכן לא מספיק להראה ולא מספיק לחשוב, אלא צריך לומר בפה. לכן צריך לומר בפה את נוסח ההגדה. אפשר גם לצאת ידי חובה בשמיעה של עורך הסדר או מישהו שקורא בקול רם, רק שהעצה הייעוצה שקצת קשה בדרך כלל לעקוב אחרי כל מילה ומילה שאומר עורך הסדר, לכן הדבר הטוב והמומלץ יותר, שכל אחד יאמר בשקט יחד עם עורך הסדר. זה דבר אחד שלמדו מדברי הרמב״ם. דבר שני, שעיקר המצווה היא לספר ולא רק להזכיר, לכן מצווה על אדם לספר לבנו, ואם אין לו בן, לספר למי שנמצא איתו, ואפילו לספר לעצמו. את ההגדה צריך לומר באופן מובן, ולהסביר את הדברים עד כמה שאפשר, ולכן מומלץ גם, שלפחות עורך הסדר, לפני לסדר, יעבור על ההגדה עם פירוש, כדי שיבינו בעצמו את מה שאנחנו אומרים, ויוכל להסביר אותה למסובים. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא די חובתו, פסח מצה ומרור, אנחנו מכירים את זה מנוסח ההגדה, הכוונה שהוא יאמר פסח מצה ומרור, אבל את כל הנוסח. פסח מצה ומרור, פסח על שום שאנחנו אוכלים על שומה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא, מצה על שום שלא הספיקי בצקם של אבותינו להחמיץ, מרור על שום שמררו וכולי. מי שלא אמר את כל החלק הזה, לא יצא ידי חובתו. הר"ן כתב שלא יצא ידי חובתו, הכוונה לא יצא ידי חובתו כראוי, באופן השלם, הלכת חילאי. יש שהבינו בתוספות שהוא סובר שבאמת לא יצא ידי חובתו, והכוונה כנראה שלא יצא ידי חובת סיפור יצאת מצרים. כמו לפי התוספות, מצוות סיפור יצאת מצרים,
היא לא מספיקה רק לומר בקצרה שיצאנו ממצרים, כמו שנראה מדברי הר"ן, אלא צריך גם כן כחלק מן המצווה להסביר את עניינם של המצה, המרור והפסח, זה חלק מן המצווה. יש מן הראשונים אגב שהסבירו שלא יצא ידי חובתו, היינו לא יצא ידי חובת האכילה, כלומר לא שלא יצא ידי חובת סיפור יציאת מצרים, אלא שלא יצא ידי חובת אכילת מצה, אכילת מרור, אם הוא לא הסביר. כלומר, חלק מן המצווה היא להסביר מה זה המצה ומה זה המרור, מה זה הפסח. כך הסבירו, נראה שגם שיטתם היא כדברי הר"ן, שלא יצא לכתחילה באופן הראוי. אבל על כל פנים, אנחנו רואים פה כמה חשוב באמת, לפחות את הקטע הזה של פסח, מצה ומרור, לומר אותו בהבנה היטב, וגם אם רואים שחלק מבני הבית קצת התפזרו, יצאו למטבח וכן הלאה, לכנס את כולם כדי לומר יחד ולהבין ולהסביר את החלק הזה לכל הפחות, של פסח, מצה ומרור, פסח על שומה, מצה על שומה, מרור על שומה, כפי שמופיע באגדות.